לטיול יצאנו, כלנית מצאנו, על גבעת הדשא במערב. אל ההר עלינו, את הים ראינו, ומשם ירדנו בדהרה. פתחנו 6 מסלולים על פני הנחל, עם מדריכים, עם חומר הסברה, והרצון שלנו הוא באמת לתת לתושבי מדינת ישראל ולתושבי העיר לטייל באוצרות הטבע שיש לנו. מים שמנו את הרגליים, על החוף ישבנו בתוך סירה, בחלקת תספסת רצנו בתופסת, כל הלטאות נבהלו נורא. הירוק והטבע והנחל והעצים לא נגמרים, וזה היופי, זה ייחודיות שבחדרה. והיום שראש העיר ביחד עם מנכ"ל העירייה ותחת מנהלת אגף החינוך יודעים לקחת את אוצרות הטבע האלו ולהנגיש אותם לתושבי העיר. יוצא לטיול טבע והיסטוריה גם כאן, לאורך נחל חדרה, צמחייה, עופות מים, מה שנתקל בהם, תמיד יש עופות מים, תקיעת נחלים מיוחדת. רק בתוך הדשא, כלנית לוחשת, שוב בשלום ניפגש. אנחנו כאן בתחנת המידע מנחים אותם איך ללכת, להיכן ללכת, מה לראות. הם מקבלים שקית, מתנה שקית עם בקבוק מים ועם חומר לגבי המסלולים. הגענו מאורנית לחגוג את חול המועד עם כל הילדים והמשפחה. ושוב איתכם נצא לראות באור, ושוב איתכם נרקוד את כל הלילה, כי עליכם רצינו לחזור. האנשים נמצאים בטבע. יש לנו את פארק השרון, ש4,000 דונם, פארק נחל חדרה, 3,000 דונם, יער חדרה, 1,200 דונם, כל זה ריאות ירוקות. בנוסף לכל הבנייה מסביב, זה הפך לאתר אטרקטיבי לטיולים של כל תושבי ארץ ישראל. ושוב איתכם, ושוב איתכם. אנחנו יודעים על חדרה שיש בה תחנת כוח ואמת מים ונחל שהולך לאורך חוצה את העיר, ועכשיו אנחנו רוצים לראות את זה מקרוב. אנחנו רואים מדי שנה עוד ועוד אנשים שמגיעים, מגלים את הייחודיות שנמצאת בעיר הזו, שהייתה קצת נחבאת מן העין. הגוף מפעיל את אותו הכוח באותה עוצמה, אך בכיוון הפוך. פתחנו לראשונה בהיסטוריה של חדרה את הטכנודה לקהל. פארק מדע נפתח פה על כביש החוף עם עשרות מוצגים גדולים ומשוכללים. אנחנו עומדים כרגע ליד מטוס פנטום שהוא חלק מהפעילות הרחבה פה. פה אנחנו היום חונכים את הפארק, את פארק המדע בטכנודה, פארק שהושקעו בו מיליונים, ועיריית חדרה שמה לה בגולת הכותרת שלה כמובן הנושא של חינוך, וזה מוצר משלים של חינוך. לראשונה בישראל 4 דונמים של מעבדה תחת כיפת השמיים, המגלה את פילי הטבע ב3 מתחמים שונים, אנרגיה קול ומתחם תעופה. אתם תראו כאן תחנות של שיגור טילים, תראו כאן תחנות של קסילופון מים, תראו כאן איך להציף את הצוללת, מה זה טיל, מה זה בור הד ועוד כהנה וכהנה, והכל להנאתכם. המתקן פה באולגה מזכיר לי פארקים שראיתי בסקנדינביה בטיולים עם המשפחה, שבהם אתה רואה כל מיני מתקנים לילדים כביכול, שהם מושקעים ברמה כזאת שגם למבוגרים בא לשחק בהם ולא בא לך ללכת. כיף לי פה מאוד. כאשר אני מותח את המיתר ויש לי פה דוושה, אחר כך שאתם תסתובבו לבד תוכלו לנסות, כשאני לוחץ על הדוושה הזו... שמעתי למוזיאון מחברה של סבתא, שהמליצה לסבתא וסבתא המליצה לנו, והגענו לשחק פה, ליהנות. הקול שלנו יש לו את הזמן שלו, מהירות הקול היא לא מהירות האור, ולכן ככל שהאורך של הדרך שהקול צריך לעבור יותר ארוכה, כמובן ייקח המון זמן. עברנו בתחנות, שמענו את ההסברים, למדנו את כל התכונות של כל תחנה ותחנה. מאוד התרשמתי לטובה, יש פה פעילות לילדים נהדרת, מאוד כיף. בשבילי חדרה הייתה מקום שמתחבר לטורבינות של חברת חשמל.
בפועל מה שאני רואה כאן בחדרה זה התקדמות, קדמה טכנולוגית שקשורה לחינוך, וזה דבר שיכול וצריך להוות דוגמה לערים נוספות בארץ. אפשר לומר שבמובן הזה חדרה היא פורצת דרך.